בכבוד, כבוד הרב. ויאמר לבן, טוב תיתי אותה לך מתיתי אותה להישאר שבע עמדי. פה יעקב בא אצל לבן, עבודך 7 שנים ברחם ביתך הקטנה, ובא לבן ואומר, טוב לי לתת אותה לך, מה שלתת אותה להישאר. לכאורה, זה לבן הזה, הרשע הזה, לבן הארמי, אוהל עבודה זרה, יודע יעקב צדיק, ישנם, אוהב אוהלים, בחור ישיבה, עוסק בתורה, מה לו ולבחור ישיבה? הוא אומר, אדרבה, הפוך, טוב שאני אתן אותה לך, מתיתך להישאר. אומרים המפרשים, ידוע, כתוב, שאדם לא ישדך גוי וגויה. למה? שאם משדך אותם, הם מולידים בן לעבודה זרה. אפילו אם הגוי והגויה הזאת הם עקרים, לא יכולים להביא ילדים בשום אופן, גם לא יכולים לשדך. למה? שהגוי הזה התחתן עם אישה בריאה, והבריאה, העקרה הזאת התחתן עם איש בריא, 2 זוגות גויים יהיו בלי להביא ילדים. עכשיו פה לבן הרשע הזה ידע, יעקב היא צדיק, וגם רחל צדקת. כלומר, אם יעקב ייקח אישה אחרת, הוא יחזיר אותה בתשובה. רחל תיקח בחור אחר, תחזיר אותו בתשובה. יש 2 זוגות צדיקים. לכן אמר, טוב תיתי אותה לך, מתיתי אותה לאיש אחר. אני לא רוצה שיהיה בעולם 2 זוגות צדיקים. מספיק זוג אחד צדיקים. למה לבן הרשע היה ליגה נגד לומדי התורה. הוא היה לא אוהב תורה. אבל זה לא עזר לו. אז ברוך הוא השתבח שמו עילת העילות וסיבת הסיבוב. יישר כוח.